שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום השמיני ביולי 2019, השמיני לשביעי 2019. בעוד 71 ימים יהיו בחירות לכנסת, וזה יקרה ב-17 לתשיעי 2019, ב-17 לספטמבר 2019, זה עוד 71 ימים. איך אני יודע שזה בדיוק 71 ימים? כי היום השמיני עד ה-17 זה 9 ימים, ועוד יולי ואוגוסט, זה חודשים שיש בהם 31 ימים, אז זה 62 ועוד 9, זה 71 ימים. קיצור, בעוד 71 ימים יש בחירות. אתם יודעים, הבחירות של הכנסת, ביבי, גנץ, מרץ, ליכוד, עוצמה יהודית, כל הבחירות האלה, זה בעוד 71 ימים. עכשיו, אני מכריז על אתגר הבחירות. מה זה אתגר הבחירות? זה אתגר שאני המצאתי כדי לאתגר אותי ואתכם. האתגר אומר, אני רוצה לראות אם אני אצליח להגיע ל-600,000 צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. יש סרטון שקוראים לו הסרטון עם הכי הרבה צפיות. אני כל הזמן מפרסם אותו, ואנשים צופים בו כל יום, וזה מוסיף עוד צפייה. גם אם צפיתם בעבר, זה מוסיף עוד צפייה שאתם צופים בו היום. אז אנשים רואים אותו כל יום וזה מוסיף עוד צפייה, ואם מספיק אנשים יראו אותו כל יום אז יהיה לו ממש מלא מלא צפיות והוא יהיה הכי נצפה בארץ. אז בינתיים אנחנו עוד לא שם, אבל אני חושב שאני אולי בעזרתכם, אם תצפו כל יום בחופש הגדול ב-71 ימים הקרובים עד הבחירות, אם תראו כל יום את הסרטון ותשתפו, אז אנחנו יכולים לנצח באתגר ולהגיע ל-600,000 צפיות. אני מקווה שנעשה את זה. אז עכשיו אני אשים לכם את הקישור, ואני מבקש, בוא נעשה את זה. בוא נגיע ל-600,000 צפיות לפני הבחירות. זה בעוד 71 ימים הבחירות. בוא נעשה את זה. יש סיכוי טוב לעשות את זה. אם אתם תזרמו איתי ותראו את הסרטון עם הכי הרבה צפיות כל יום. יש לו כבר מלא צפיות, איזה 570, מעל 570 אלף. אנחנו בסך הכל צריכים עוד איזה 30 אלף בערך. אנחנו יכולים לעשות את זה. 71 ימים. 71 ימים זה מלא זמן, זה כל החופש הגדול ועוד, ואז עוד 16-17 ימים של השנה הבאה, של הלימודים. זה מלא זמן, אנחנו יכולים לעשות את זה. אם אתם כל יום תראו בחופש הגדול את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, ולא רק בחופש הגדול, אם תראו כל יום את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, אנחנו נעשה היסטוריה וזה יהיה הסרטון הכי נצפה בארץ. אז בואו נעשה את זה לאט לאט. אני לא אומר 100 מיליון תוך יומיים, אני אומר תוך 71 ימים 600 אלף צפיות. זה צעדים קטנים, צעדים קטנים, וככה עושים מיליוני קילומטר. זה מתחיל בצעדים קטנים, לא קופצים ישר קילומטרים, לאט לאט. את הצעד הראשון כבר עשינו, כבר עברנו את החצי מיליון, שזה מלא. תחשבו על זה, מלא. סרטון כזה שאני אומר, אתם עושים היסטוריה, אתם חלק מההיסטוריה, אתם צופים בסרטון עם הכי הרבה צפיות, ובאמת הסרטון הזה כבר קיבל חצי מיליון, ו-570 אלף. 570 אלף צפיות. אז בוא נעשה את זה. בוא נגיע ל-600 אלף. אחרי שנגיע ל-600 אלף, נמשיך הלאה. אבל קודם נעשה את האתגר הזה, נגיע ל-600 אלף בתוך 71 ימים לפני הבחירות, ונראה לכולם שאנחנו יכולים לעשות את זה. בצעדים קטנים, אבל אנחנו בסוף גם נגיע למיליון צפיות ולשני מיליון
והשמיים הם הגבול, ונוכל להיות הסרטון עם הכי הרבה צפיות בארץ. לעקוף את סטטיק ובן אל, ואת אייל גולן, ואת כל הזמרים הכי מפורסמים. כל הקליפים הכי נצפים. אנחנו יכולים לעשות את זה. יש איזה פוטנציאל אדיר לסרטון הזה. אני רק צריך שאתם תעזרו לי ותשתתפו. יש כבר מלא אנשים שרואים כל יום. אני רוצה עוד אנשים שיצטרפו ונעשה את זה יותר מהר. אז יש את האתגר הזה. אני חושב שנצליח. אם אתם תעזרו לי, אנחנו נצליח להגיע ל-600 אלף צפיות לפני הבחירות. יש 71 ימים, בואו נעשה את זה. כל יום, לראות את הסרטון, לשתף. אנחנו נעשה היסטוריה, בואו נעשה את זה. לדעתי, גם נגיע למיליון. בטוח. פעם לא האמינו לי. עכשיו, כל פעם שעולים הצפיות, אז עוד אנשים מאמינים, כי זה נהיה יותר קל להגיע למיליון, כי אנחנו יותר קרובים למיליון. אנשים כבר רואים שיש בסיס גדול, יש סכום ענק כבר של צפיות. אז יותר אנשים מאמינים שבאמת אפשר לעשות היסטוריה. בהתחלה, כשהיה 100 צפיות, אף אחד לא האמין. רק אני. לאט לאט צברנו צפיות, נהיה 20,000, 100,000, 200,000, ואנשים התחילו להאמין. הם אמרו, אבא קריר, באמת יש לו פה משהו ביד. באמת הוא מצליח. ונהיה כבר 400,000, 500,000 צפיות כבר היה, ו-570,000. 570,000 צפיות כבר. תחשבו, זה מדהים שהצלחנו להגיע ל-570,000 צפיות. זה דבר מדהים. כזה דבר לא היה בישראל, סרטון כזה פשוט שמפרסמים אותו, זה לא שיר, זה לא קליפ, זה לא מערכון, זה סתם סרטון שפשוט מישהו החליט, אבא קריר, במקרה הזה זה אני, מישהו החליט שהוא יהיה עם הכי הרבה צפיות, והוא באמת נהיה עם הכי הרבה צפיות. זה דבר מדהים, זה יגיע לחדשות בעיתונות, בתקשורת, זה יגיע לטלוויזיה, יוטיוברים מפורסמים יעשו על זה סרטונים. אני מקווה שכבר יעשו על זה סרטונים, כמה כבר עשו, אבל אני רוצה עוד, ושהכי מפורסמים בארץ יעשו את זה, ואז בכלל יהיה מיליוני צפיות. בכלל, תצטרפו לפרויקט שלי, תצטרפו למהפכה, ואנחנו באמת נעשה היסטוריה. אני לא סתם אומר היסטוריה. זה יכול להגיע למאות מיליונים של צפיות. זה יכול להיות הדבר הכי עצום שקרה בישראל באינטרנט. זה דבר עצום. מכירים את הביצה הזאת באינסטגרם שאנשים עשו מיליארד לייקים או משהו? הסרטונים הכי הרבה צפיות, זה היה לפני זה. אז הרעיון שלי היה עוד לפני הביצה הזאת. אז אם הביצה הצליחה לקבל מיליארדי צפיות מכל העולם, אז אנחנו אמנם רק בישראל, אז אני לא מצפה למיליארדים, כי הסרטון הוא בעברית ולא באנגלית, אז אנשים מארצות אחרות לא מבינים אותו. אבל בוא נעשה היסטוריה מקומית, היסטוריה ישראלית. בוא נגיע דבר ראשון ל-600,000 צפיות לפני הבחירות, תוך 71 ימים. בוא נעשה את זה עד ה-17 לספטמבר 2019, שאז יהיה בחירות. אנחנו חייבים להגיע ל-600,000 צפיות, חייבים, פשוט חייבים. אנחנו נעשה את זה. תעזרו לי. בוא נעשה את זה. יש כבר מאות אנשים שרואים כל יום. בוא נשכנע עוד אנשים. אנחנו כבר ב-570 ומשהו אלף. זה מלא. עוד מעט נגיע 600,000. אנחנו עושים היסטוריה. תצפו בסרטון עכשיו. זה הדבר הכי גדול שקרה בישראל באינטרנט. אנחנו שוברים את האינטרנט. פשוטו כמשמעו. חכו ותראו עוד בחדשות בטלוויזיה ידברו על זה. ינסו לרעיין אותי, אני לא יודע אם יהיה לי כוח להתראיין או לא, אבל נראה. יהיה כתבות בטלוויזיה, זה יהיה דבר עצום, ואתם תראו את זה ואתם תגידו, אני הייתי חלק מזה מההתחלה.
אני שכנעתי אנשים לראות כל יום. עוד לפני שהיה את המיליון. לפני שהיה מיליון אני כבר עשיתי את זה. תהיו האדם הזה שתפס את הדבר הכי עצום בהיסטוריה של ישראל באינטרנט, שתפס את זה כשזה היה קטן עוד. לפני שכולם זרמו עם זה. תהיו אתם מהראשונים שזורמים עם זה. זה יותר שווה להיות אחרי שכולם כבר יזרימו עם זה, אז להצטרף לזרם של כולם. זה כבר פשוט, זה לא בעיה, זה כולם יעשו. אתם יכולים להיות מהבודדים שמההתחלה האמינו בפרויקט הענק הזה. כדאי לכם. זה פשוט כיף להיות חלק ממשהו ענק. ולהיות בין הראשונים של זה. אז בואו, מה שצריך לעשות זה לראות את הסרטון עם אחרי הרבה צפיות. לראות אותו כל יום. ולשתף. לבקש מהחברים והמשפחה שיראו גם הם כל יום, מהפלאפונים שלהם ומהמחשבים שלהם. לבקש מכל החברים שיראו גם כל יום. אנחנו עושים היסטוריה. זה דבר עצום, עצום. וכל יום עוד אנשים מצטרפים. בהתחלה, בקושי האמינו, רק אני האמנתי. לאט לאט הצטרפו עוד אנשים. בהתחלה היו כמה בודדים, אחרי זה נהיה עשרות, ועכשיו זה מאות. וזה עולה כל יום, בואו תצטרפו גם אתם, ונהיה גם אלפים. ברגע שנהיה אלפים, זה יתקדם הרבה יותר מהר, ונוכל להיות גם עשרות אלפים. תחשבו מה זה שכל יום עשרות אלפים יראו את זה, כל יום. ומאות אלפים. אנחנו נעקוף את השירים הכי מפורסמים בישראל, נטע ברזילאי. לא יודע מה הסרטון הכי נצפה בישראל, אבל אנחנו נעקוף אותו, ואנחנו נהיה הסרטון עם הכי הרבה צפיות בישראל. אנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו עושים את זה. בואו תצטרפו ותהיו חלק מדבר עצום. אוקיי, תיכנסו עכשיו, סבבה. שכנעתי אתכם. תיכנסו. ותראו כל יום ותגידו לחברים גם. זה יהיה דבר עצום. עצום. אנחנו בחופש הגדול הזה נפרוץ קדימה. בואו נעשה את זה. טוב, תיכנסו עכשיו. אני שם את הקישור פה בתגובה הראשונה, וגם בתיאור, וגם על גבי המסך. אז תיכנסו. סרטון עם הכי הרבה צפיות. רואים צהוב כזה ורואים אותי? הסרטון עם הכי הרבה צפיות, ככה קוראים לו. תודה. להתראות.